כבר דף עוד רגע והיא תתאכסן במדף שואלת הפשר צופה מהגשר לקראת אחותה בת העשר 2010 עד עשר אנחנו קולטים את המסר של תקוות חלומות והרבה אהבות אצבעות מחזיקים אלך עשר 2010 המשיכי בדרך שלי הנה השרביט הנה המלוכה קדימה ודרך צלחה הפיסי הפיסי את ריח חמור פעלי רק בסום בעבר ובחום היא הדרך